צילה, אני רוצה להגיד לך תודה. אני רוצה להגיד לך תודה על עבודה נפלאה שעשית עם הילד שלי בחופש הגדול. אני רוצה להגיד לך תודה על שיטה שכנראה עובדת מעולה. לא כל כך סגורה על מה את עושה שם, אבל משהו את עושה שם ממש טוב. אני רוצה להגיד לך תודה על ילד שלא דיבר באנגלית בכלל, ופתאום רק מבקש שדברו איתו באנגלית, ורוצה לשיר באנגלית, ולתרגם שירים באנגלית, ואנגלית, אנגלית, אנגלית, אנגלית. הוא מחפש יוטיובים באנגלית, הוא מחפש תרגומים באנגלית. כל מה שניתן לעשות באנגלית הוא על זה. ואני מודה לך, מודה על הזכות להכיר אותך, ומודה על הזכות להיות שמה עם ההצלחות שלו למעשה. צילה, הסבלנות שלך היא... לא יאמן שיש בן אדם שיש לו כל כך הרבה סבלנות וכל כך הרבה נתינה לילד. אני יודעת שאת נהנית מזה, אני יודעת שאת עושה מזה חיל, אבל באמת כמות של סבלנות כזאת מדהימה. אז המון המון תודה לך, את אלופת עולם, אוהבת אותך.